הלילה מתחילות. We welcome you to the Embassy of the United States here in Jerusalem, the capital of Israel. השגרירות והמאומות. Congratulations. It's been a long time coming. יותר מ-50 הרוגים ועשרות אלפי מפגינים פלסטינים באימותים בגבול רצועת עזה. יום פתח וספרה, בוערה אסטריטניה אמריקיה. אבו מאזן הכריז על 3 ימי אבל. הכיבוש לא אכפת מחיי אנשים. הדם כולו על ידי נתניהו וטראמפ. חברי כנסת השתתפו במחאה בירושלים. ישראל תקפה מהאוויר יעדים של חמאס ומאיימת בחיסולי בכירים אם המהומות יימשכו. מיד עדכונים מהשטח ולקראת מחר. סלם, סלם. מה הסיפור של המטיפים האוונגליסטים שבלטו בטקס חנוכת השגרירות? Can we all shout hallelujah? Amen. וגם הנטע הנחתה. מיד דיווח מכיכר רבין שחוגג את אורוויזיון. כן, כל זה הלילה, שלום לכן, כאן חדשות הלילה, ומעבר הדירה ההיסטורי של שגרירות ארצות הברית לירושלים בהחלט על ראש שמחתנו הלילה, נעסוק בו עוד רבות בתוכנית, אבל נפתח במבט לגבול עזה. בשעות האחרונות שקט שם, שקט יחסית, אבל עד הערב, כך לפי הדיווחים בעזה, נהרגו 55 פלסטינים ומאות נפצעו בהפגנות האלפים שמחו שם על העברת השגרירות. בצהריים תקף חיל האוויר עמדות של חמאס בעומק רצועת עזה. נציין שגם בגדה נערכו הפגנות, היו עימותים כוחות הביטחון, אבל בקנה מידה קטן בהרבה, בלי הרוגים. שם ובמערכת הביטחון נערכים לתמונות דומות מחר, לקראת יום הנכבה. רועי שרון, כתבנו הצבאי, נמצא הלילה סמוך לגדר המערכת, לגבול עם עזה. שלום, לילה טוב רועי. כן, לילה טוב. אנחנו נמצאים בעוטף עזה, סמוך לג'באליה, ליד כפר עזה. מבחינת צהל הם מסכמים בהצלחה את היום שחלף. זה יום שהגיע ל-40 אלף מפגינים, הרבה התפרויות על הגדר, 13 מוקדים. בסופו של דבר צהל עמד במשימה העיקרית שלו, וזה היה קודם כל למנוע פגיעה באזרחים, פגיעה בחיילים. דבר שני, המשימה השנייה הייתה למנוע חדירה המונית לתוך שטח ישראל. גם בזה הצליחו. לגבי מספר מפגינים, זה נכון שצהל רצה להימנע ממספר גבוה של מפגינים, אבל בהחלט מטילים את האחריות רק על החמאס. למעלה מ-50 הרוגים ועוד למעלה מ-2,000 פצועים. צהל נערך כאן בכוחות מאוד גדולים. בכל רחבי העוטף ראינו חיילים נמצאים גם ביישובים, גם פזורים כאן בשדות, כי התרחיש הקיצוני היה כזכור שחמאס יצליח לפרוץ את הגדר ואלפי פלסטינים ייכנסו לתוך שטח ישראל וינסו להגיע גם ליישובים ישראלים ואולי אפילו לחטוף חייל. לכן צהל משאיר את הכוחות האלה גם הלילה. לגבי מחר, הערכות הן יום הנכבה מחר, כמו שאנחנו זוכרים, ולכן הערכות האלה שנראה משהו כמו שידור חוזר. כרגע יש הערכות גם לקראת הלילה, יש חשש אולי מירי רקטות, יש חשש שהאלימות תגלוש גם לשטחי יהודה ושומרון, ולכן צהל נשאר עם כוחות מאוד מתוגברים, גם כאן בעוטף עזה וגם בשטחי יהודה ושומרון. חזרה אליכם. תודה רבה, רועי. והלילה מקיים ראש הממשלה התייעצות עם בכירי מערכת הביטחון, גם לקראת מחר. הנה קטע מרעיון שקיים רועי שלנו הערב עם דובר צהל, תת-אלוף רונן מנליס. יש לנו מידע מוצק שחמאס תכנן לחצות הגדר, להיכנס, לפגוע בחיילים, עד כדי לחטוף חיילים ולבצע בהם פגיעה בשטח מדינת ישראל. צהל נחוש לממש את המשימה שלו ולהבטיח לתושבי העוטף, לתושבי ישראל, ביטחון ותחושת ביטחון. אם יהיו הנחיות מיוחדות נעדכן, כרגע ההנחיה היא להישאר בשגרה ואנחנו עושים את משימתנו. כן, הלילה שקט, שלום, לילה טוב, ערן זינגר. שלום, לילה טוב. העולם הערבי. אבו מאזן מודיע כבר הערב על שביתה כללית מחר, על 3 ימי אבל ברצועת עזה. אכן. ברשות. ברשות, וזה כהזדהות עם הפלסטינים בעזה. תראי, מבחינת מה שקרה היום, המספר גבוה מאוד של ההרוגים ושל הפצועים, יש לזה בראש ובראשונה השלכות על הפלסטינים, אבל לא רק בתוך הזירה הפנימית, אלא גם בזירה הבינלאומית. אם תרצי, למרות המחיר הכבוד,
כבד מאוד שהפלסטינים שינו היום, זה בדיוק מה שחמאס רצה להשיג. זה מה שהארגון רצה להשיג מבחינת העלאת התודעה, ואולי אפילו לגרום לכך שאירועי השגרירות לא יסוקרו כמו מה שבאמת הוא רצה שיסקרו, וזה מה שקורה בעזה, הסרת המצור מעל עזה, ובעיקר החזרת העניין הפלסטיני לראש סדר העדיפויות הבינלאומי. ברגע שכלי תקשורת בעולם מדווחים על כך, אז בעיקר זה מחזיר את הזרקורים לפלסטינים. והנה מה שאבו מאזן אומר, משתמש במילים מאוד קשות, שהוא מכנה את מה שקורה בירושלים כהתנחלות. הנה. اليوم افتتحوا سفارة وهي بؤرة استيطانية وليست سفارة بؤرة استيطانية أمريكية يعني بالأول كان عنا البؤرة الاستيطانية بمساعدة أمريكا هل عنا بؤرة أمريكية أم بؤرة استيطانية أمريكية ואנחנו רואים גם הלילה הפגנות של ערבים, ערבים ישראלים, בעיקר בצפון הארץ. בעיקר בצפון, אבל לא רק. ועדת המעקב העליונה של ערבי ישראל קראה, וגם בלי הקריאה שלה, ברגע שהתפרסמו המספרים, ראינו היום הפגנות. מה שאת רואה עכשיו ברקע, אלה תמונות שמגיעות הערב מהגליל, מכופר קנה. הפגנה שמארגנת שם התנועה האסלאמית, הפלג הצפוני. מי שעומד בראש ההפגנה הזאת, סגנו של ראאד סלאח, סגן מנהיג התנועה האסלאמית, הפלג הצפוני. כמו ההפגנה הזאת, ראינו הערב הפגנות גם ביפיע, בנצרת, הפגנות שהיו באזור שפרעם, בחיפה, ביפו. המספרים הם נמוכים, מספר המשתתפים נמוך מאוד, אבל עצם העובדה שיש כל כך הרבה הפגנות, אחרי מה שראינו היום, מלמד על כך שהרחוב הערבי בתוך ישראל לא יכול, לא נותר אדיש אל מול מה שקרה היום בעזה. מי שאולי נתן את הטון כבר אחר הצהריים, היו חברי כנסת מהרשימה הערבית המשותפת שהפגינו בירושלים. כן, זה היה מאוד אלים מה שקרה שם אחר הצהריים בירושלים. היו גם מעצרים של חלק מהעוזרים של חברי הכנסת. תראי, מעבר לעניין הפלסטיני, יש גם הרבה מאוד דיבורים היו בזמן האחרון על כך שיש קרבות פנימיים בתוך הרשימה המשותפת, שלא לדבר על קרבות בין פתח לחמאס, העניין כן. הפילוג. וברגע שיש 50 הרוגים, יותר מ-50 הרוגים בעזה, כל המחלוקות נותרות מאחור, ופתאום את רואה שגורמים שלא היו מוכנים לדבר אחד עם השני בזמן האחרון, והיו באימותים אחד עם השני, מתאחדים מאחורי הסוגיה הפלסטינית, זה דבר שלא ראינו הרבה זמן, גם בתוך הזירה הישראלית, ואיימן עודה מתבטא בצורה מאוד קשה, מאוד חריפה, מכנה את מה שישראל עושה רצח, וגם תוקף את, לא רק את העולם המערבי, גם את מדינות ערב שלא מסייעות לפלסטינים. בואו נראה את הדברים שאמר לגאולה אבן. שבזמן שעכשיו שותים שמפניה בשגרירות נרצחו 50 פלסטינים. זה היה טבח במצח נחושה. העם הפלסטיני לא יכול לסמוך לא על ארצות הברית, לא על משטרי ערב. מי פגע בנו בשנת 48? זה גם הציונות, גם המנדט הבריטי, וזה גם ההנהגה הערבית. כן, אז זה מה שקורה כאן בארץ ובאיסטנבול, בטורקיה, אולי כמצופה. אלפי בני אדם שטפו את הרחובות, מוחים נגד ישראל וארצות הברית. הנה התמונות משם, קוראים לסגור את השגרירות הציונית. וגם ארדואן מתבטא בעניין, בחריפות, ולא בפעם הראשונה. בוא נראה. Son adımıyla, Amerika çözümün değil, sorunun bir parçası olmayı tercih ederek Orta Doğu barış sürecindeki ara buluculuk rolünü יתרמישטר, קייבטמישטר. יש גינויים בעולם הערבי, אנחנו שמענו גינוי מסעודיה, וגם הבעת דאגה ירדנית ומצרית לפלסטינים. כן, קודם כל, בהמשך לדברים שראינו עכשיו מארדואן, לא רק מילים, גם מעשים, הם מדברים על 3 ימי אבל. לא רק אבו מאזן, ככה מה שאני שומע עכשיו, שגם בטורקיה מכריזים על 3 ימי אבל, בהחלט מעניין אם זה באמת הולך לקרות. כמו שאת רואה, ההזדהות היא הזדהות איסלאמית וערבית, בכיוון הערבי. הירדנים גינו היום שוב ולא הסתפקו רק בגינוי. המלך עבדאללה הורה לבדוק אם יש מספיק תרופות וציוד רפואי בבית חולים שדה של הירדנים בעזה. המצרים הם מאוד מודאגים. הסעודים, בפעם הראשונה אחרי הרבה זמן אנחנו שומעים גינוי סעודי לישראל. סעודיה מגנה בחריפות, זו לשון ההודעה, את ישראל על מה שהיא מכנה ירי או הרג של מפגינים לא חמושים. ובהקשר של בכלל כל מה שקורה עכשיו בזמן האחרון וה ניסיון לקדם מהלך כלשהו, יש ניסיון עכשיו לפנות אל מועצת הביטחון. מי שמזרז או מי שמקדם את המהלך הזה באום במועצת הביטחון היא קווייט. היא רוצה שזה יקרה אולי כבר מחר, אותו דיון דחוף בניסיון לשנות את המציאות שם בעזה. הנה הדברים שאומר היום השגריר הקווייטי שם.
You know, we condemn what happened, and there will be a reaction from our side, and we will see what the council will do. You know, today, actually, we will... Today or tomorrow, we might ask for an emergency meeting. But we have to. We are still in consultation with other Arab group and the Palestinian ambassador on this. Who's to blame for what's happened? For, you know, the occupying power, Israel. ארהן, במשפט, מה שפתיים שחייבים לעשות במקרה כזה, או שבאמת נראה פעילות יותר רציני? אני מניח שיהיו עוד ניסיונות לגנות את ישראל, אבל גם שם, מדינה כמו קווייט, מדינה כמו סעודיה, שאנחנו יודעים שהאינטרס האמיתי שלהם עכשיו הוא לא נגד ישראל, כי יש אויב משותף, אבל הם לא יכולים, ואמרנו את זה היום כבר מהשעות המוקדמות, שראינו שהמספרים היו כל כך גבוהים של ההרוגים, הם לא יכולים להישאר אדישים, כי הרחוב בוער. הרחוב רוצה תשובות, ולכן כששואלים את השגריר הקווייטי מי השם, הוא לא יאשים את חמאס, למרות שהוא יודע שחמאס השם בזה. בוודאי. אבל הוא לא יעשה את זה כי הרחוב לא יאפשר את זה. רן זינגר, תודה רבה. תודה. לילה טוב. תודה. ועכשיו לתמונה ההיסטורית ששודרה לכל העולם אחר הצהריים משכונת ארנונה בירושלים. On behalf of the 45th President of the United States of America, we welcome you officially and for the first time to the Embassy of the United States here in Jerusalem, the capital of Israel. Thank you. כן, שר האוצר האמריקני סטיב מנוצ'ין הוא זה שהסיר את הלוט, איוונקה טראמפ, איתו שנשיא ארצות הברית, הכריז רשמית. ונראה שהדיווחים על ההרוגים או האימותים הקשים בגבול הרצועה לא שינו את הליינאפ של האמריקנים. נשיא טראמפ עצמו הסתפק בשיגור ברכה מצולמת מראש מהבית הלבן. Israel is a sovereign nation with the right, like every other sovereign nation, to determine its own capital. Yet for many years we failed to acknowledge the obvious, the plain reality that Israel's capital is Jerusalem. Today we follow through on this recognition and open our embassy in the historic and sacred land of Jerusalem. הנציג הישראלי הראשון שעלה לברך את טראמפ בטקס הרשמי ואת הנוכחים שם היה נשיא המדינה ראובן ריבלין. Every presidential candidate has promised to move the American embassy to Jerusalem. Finally, we have a leader who promised this and also kept his promise. ג'רד קושנר, חתנו, יועצו הבכיר של הנשיא האמריקני, בחר בדברים שלו לחדד את הנרטיב האמריקני של האירוע, אם תרצו, שהכרה בירושלים ותמיכה בשלום עם פלסטינים הם לא אלמנטים שסותרים זה את זה, להפך. President Trump was very clear that his decision and today's celebration do not reflect a departure from our strong commitment to lasting peace. As we have seen from the protests of the last month and even today, those provoking violence are part of the problem and not part of the solution. וכך חתם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אולי חתן השמחה, את הנאום שלו באירוע. May the opening of this embassy in this city spread the truth far and wide, and may the truth advance a lasting peace between Israel and all our neighbors. God bless the United States of America, and God bless Jerusalem, the eternal, undivided capital of Israel. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, shehechiyanu vekeimanu vehegiyanu lazman hazeh. אז מה עכשיו, בזמן הזה, נחזור למבנה השגרירות שהיה רק בצהריים, מבנה הקונסוליה, כדי להבין איך זה יעבוד שם גם ממחר בבוקר. כתבנו גילי כהן וזאב קם ממתינים לנו מחוץ לשגרירות. לילה טוב. לילה טוב, רומי. אנחנו כאן בשגרירות האמריקנית בירושלים. סוף סוף הלילה יורד על ירושלים. ירד כבר לפני כמה שעות, צריך לומר. והשגרירות פה, השגרירות עדיין עם שאריות הטקס החגיגי שהיה פה בשעות הצהריים. היו פה הרבה אנשים מאחורינו לפני כמה שעות. בינתיים נותרו רק הכיסאות, וכמובן... גם הם בקושי כבר מתחילים לקפל אותנו פה עם הכיסאות. אפשר לקרוא לזה אי של שפיות, כי בחוץ הכותרות והחדשות והדיווחים הם בכיוון אחר לחלוטין. ודבר נוסף שהיה פה זה באמת התרגשות אמיתית, כי אפשר לדבר על זה עם הרבה מאוד אלמנטים ציניים, אבל היה פה דבר שבעוד 20-30 שנה בפירוש יסומן כאירוע היסטורי. אבל בואו רק שנייה נשים עוד, אם אפשר, סיכה בבלון הזה.
כי בסופו של דבר אנחנו חוגגים פה באמת את המעבר הזה הרשמי הסימבולי של השגרירות, אבל צריך לומר מרבית עובדי השגרירות ימשיכו גם מחר לבוא לעבודתם בשגרירות האמריקנית בתל אביב. היא עדיין תישאר מרכז הפעילות של השגרירות. בינתיים הצליחו עובדי השגרירות להחליף את כל המפות ואת כל המסמכים ואת כל הדפים כדי לציין שירושלים בירת ישראל. שגרירות יש, מסמכים יש, עכשיו רק שהעובדים יבואו לפה. העיקר שהלוגו קיים, נחכה לעובדים בשנה שנתיים הקרובות שיצטרפו אליה. תודה רבה. תודה רבה חברים. בואו נבהיר את ההשפעות המיידיות של מעבר השגרירות על מי שצריך למשל להוציא כבר מחר ויזה. אז כפי שאמרו החברים, נכון לעכשיו המעבר לירושלים הוא חלקי, הוא כולל כמה משרדים, גם זה של השגריר פרידמן. תפקידים האחרים שהשגרירות ממלאת, כמו למשל הוצאת ויזות, יישארו בתקופה הקרובה במבנה התל אביבי הוותיק. מה עם רישום אזרחי ארצות הברית שנולדו בירושלים כמי שנולדו בישראל ולא בירושלים, כפי שהודפס עד היום? השר הפנים, אריה דרי, פנה הערב לראש הממשלה נתניהו, ביקש ממנו לפעול מול וושינגטון בנושא הזה, אבל גילי כהן, כתבתנו המדינית, מספרת שבמשרד החוץ האמריקני אין בינתיים שינוי של מדיניות בסוגיה הזו, למרות מעבר השגרירות. אגב, לא שכחנו שגואטמלה כבר העבירה את השגרירות לירושלים, הטקס הרשמי צפוי ביום רביעי, והונדורס הודיע מוקדם יותר שתחזיר את השגרירות לבירה. רק לפני שבועיים נשיא פרגוואי אמר שהוא יעלה את השגריר שלו לירושלים. עוד אין תאריך מפרגוואי. חוץ מאלה יש עוד כמה מדינות אחרות, בהן גם צ'כיה ורומניה, ששחררו הצהרות בנושא, אבל עדיין לא הכריעו רשמית. מצד שני, בעקבות האירועים היום, גם בגבול עם עזה, החליטה ממשלת דרום אפריקה להחזיר את השגריר שנמצא ברמת גן ולהעלות אותו לטיסה ליוהנסבורג. Well, on to a breaking news story now. South Africa has withdrawn its ambassador to Israel in response to the killing of more than 50 Palestinians in Gaza. משרד החוץ הישראלי אישרו הלילה שהשגריר הדרום אפריקני נקרא להתייעצות ושימרי כבר הלילה לארצו. עכשיו נאמר לילה טוב לשליחנו בוושינגטון נתן גוטמן. לפני דקות אחדות מודיעה גם טורקיה שהיא מחליטה להחזיר את השגריר שלה מתל אביב לאנקרה, ולא רק אותו, אלא גם את השגריר האמריקני מוושינגטון בחזרה לטורקיה בעקבות האירועים היום. כן, בהחלט, טורקיה מחזירה שני שגרירים, את זה שיושב בתל אביב ואת זה שיושב בוושינגטון, למה שמכונה התייעצויות. זה כמובן צעד דיפלומטי שמסמל מחאה על הפעולות שננקטו, והם מתכוונים בראש ובראשונה לאירועים היום בעזה, אבל מעבר לכך גם להעברת השגרירות ולתמיכה האמריקנית, הן במהלך כמובן של העברת השגרירות והן בפעולות של ישראל בעזה. כך שיש לצד הברכות יש גם גינויים. אנחנו ראינו בשאר העולם גם כן טון תקיף מאוד בעניין האירועים בעזה. מזכ"ל האום הביע דאגה, מועצת הביטחון של האום תתכנס מחר לבקשת הגוש הערבי שמיוצג על ידי קווייט, תתכנס מחר לדיון חירום בנושא הזה. לא שצפויות החלטות דרמטיות ולא שיש בכוחה של מועצת הביטחון להעביר החלטות אנטי-ישראליות בגלל זכות הווטו האמריקנית, אבל בכל זאת זה משקף את הרצון הזה של מדינות העולם להשמיע את כולם בעניין הזה. מצד שני, ארצות הברית, לא רק העברת השגרירות, אלא גם עמידה מאוד תקיפה ומאוד חד משמעית מאחורי ישראל בעניין הפעולות בעזה. דובר, סגן דובר הבית הלבן, נשאל על כך שוב ושוב היום, וסירב לגנות את ישראל, סירב אפילו לקרוא לישראל למתינות בתגובותיה. מבחינתו, האחריות מוטלת אך ורק על חמאס. בוא נשמע קטע מהדברים. Well, we're aware of the reports of continued violence in Gaza today. The responsibility for these tragic deaths rests squarely with Hamas. Hamas is intentionally and cynically provoking this response, and as the Secretary of State said, Israel has the right to defend itself. והאירועים עוד לא הסתיימו, נתן, אתה ממשיך מכאן לאירוע החגיגי בוושינגטון של פתיחת השגרירות בירושלים. כן, שגרירות ישראל בוושינגטון ניסתה קצת להתחכם, לעשות את אירוע יום העצמאות המסורתי שלה בדיוק ביום העברת השגרירות. זאת אומרת שאנחנו נקבל כאן את הסגל ב', כל מי שלא הגיע לאירוע הפתיחה בירושלים יגיע לוושינגטון. הנשיא טראמפ בחר לוותר על האירוע הזה, אבל הוא שולח את סגנו מייק פנס לברך. תודה רבה נתן, לילה טוב. בין חברי המשלחת האמריקנית שנעמו אחר הצהריים בטקס פתיחת השגרירות, היו שניים שאולי קצת פחות מוכרים לקהל הישראלי, אבל בהחלט אפשר להגיד, אולי אפילו לזקוף לזכותם ולמיליוני האנשים שהם מייצגים את המהלך ההיסטורי. Shouted from the housetops that Israel lives.
Let every Islamic terrorist hear this message. Israel lives. Let the name of the Lord be glorified today. For the defender of Israel, today, tomorrow, and forever is here. Can we all shout hallelujah? Amen. אמן, שלום, צביקה קליין. הללויה. כתב לענייני העולם היהודי במקור ראשון. בוא נדבר על האיש הזה, ג'ון הייגי, ובזכותו קרו הרבה דברים. נכון, אז הוא בעצם עומד בראש כנסייה ובראש כל מיני ארגונים פרו-ישראלים. זה משהו שלא כל הישראלים מבינים בו, אבל יש בסביבות ה-90 מיליון נוצרים אוונגליסטים, שזה חלק מהפרוטסטנטיות הנוצרית, שהיא מאמינה בתנך ובכתובים הנוצריים, ולכן כל מה שהאמונה שלה מבוססת על זה, ועל כן מבחינתם ירושלים היא קדושה, וירושלים היא הבירה, והם אחד מהגופים, אם לא הגוף, שדחף להעברת השגרירות לירושלים. כשאתה צפית בטקס היום, עד כמה הפתיע אותך כל המוטיבים הדתיים? נכון, in God we trust, כתוב גם על הדולר האמריקני, אבל בכל זאת, אפילו בבחירת הפסקול, הללויה ששרה הזמרת הישראלית, הכל היה מאוד דתי. נכון, למרות שאני כאילו גם אמריקאי במקור, וזה גם הפתיע אותי מצד אחד, מצד שני, אולי בגלל שבארצות הברית יש הפרדה בין דת ומדינה, זה כן מאפשר להם להיות אובר אמוניים ודתיים, אבל צריך גם להבין שמי שעומד בממשל הנוכחי ומי שסובב את הנשיא טראמפ, זה או נוצרים מאוד מאוד מאמינים, או יהודים מאוד מאוד מאמינים. ולכן העניין הדתי פה גם היה בקרב הדוברים היהודים / הישראלים, וגם בקרב הנוצרים, העניין הדתי הוא מאוד מאוד נוכח, ובאמת השתלט על כל הטקס עצמו. ובאמת האוונגליסטים צופים בטקס הזה, אפשר באמת לראות, אני מקווה שטראמפ, אני מניחה שטראמפ מצפה לקולות האלה. כן, גם טראמפ שיתף בטוויטר שיש שידור חי בפוקס ושכולם יצפו, ואני בטוח שהרבה אנשים ראו את זה. שני הכמרים האלה שדיברו, ואנחנו נראה גם את הכומר השני שדיבר, הם שניהם כוכבי טלוויזיה בקנה מידה שאנחנו לא יכולים לתאר כאן בישראל. אחד מהם יש לו תוכנית שמשודרת ב-1200 תוכניות ערוצי טלוויזיה, והייגי ב-200 ערוצי טלוויזיה ורדיו. זה נושא שהם דמויות מאוד מוכרות בקרב אותם 90 מיליון נוצרים אמריקאים, והנושא הזה באמת הוא על סדר היום שלהם. הם צופים בזה, והם עוקבים על זה. חשוב להגיד שהם לא בקונצנזוס, ואני אומרת את זה בלשון המעטה. אותם דוברים. אותם דוברים. בוא נראה קטע של רוברט ג'פריס, אחד הכמרים שאנחנו מדברים עליו, והדברים באמת שנויים במחלוקת שהוא אומר. Hindus and Buddhists, Islam, cults? Yes, absolutely. Mohammed was nothing but a bloodthirsty warlord who beheaded 600 Jews who would not follow him into battle. That is not true. Islam is wrong. It is a heresy from the pit of hell. Mormonism is wrong. It is a heresy from the pit of hell. Yeah. Judaism, you know, you can't be saved being a Jew. הארגונים יהודים ניסו לגרום לאיש הזה לא להגיע לארץ בכלל. נכון, you can't be safe being a Jew, וזה משהו שבאמת הפריע להרבה אנשים, אבל אני חושב שלפעמים... איך זה מתחבר? לפעמים, שוב, אז הצד הימני של יהדות ארצות הברית, למשל, פחות... מחליקים את זה, זאת אומרת, יש דברים שאתה אומר, אוקיי, אני לא אקח את כל הבנת, כל החבילה, אני אקח חלק עם מה שהוא אומר. זה כן משהו אחד קטן ממשנה מאוד מאוד גדולה, אבל נכון, זאת אומרת, יש לשתי הדמויות האלה דברים שהם מעט שנויים במחלוקת, לא רק בנושא המוסלמי ונגד הומוסקסואליות, ודברים שמאוד מאוד ישירים ובוטים. מצד שני, אני חושב שהם כאילו לוקחים את הצד הזה של האמונה הזאת שלהם בתנך, בישראל, בכך שאנחנו העם, היהודים, העם הנבחר, כן. בדרכנו נגיע לישו, שאגב, הם הזכירו את ישו בנאומים שלהם, נכון. וזה כן אצבן הרבה אנשים כאן בישראל, זאת אומרת, תהיו דתיים, אבל לא, זאת אומרת, כן. ראינו שגם הייתה נציגות של הרבנות הראשית בטקס הזה, נכון. זה בטח לא היה להם קל לשמוע את זה, אבל באמת מדובר באנשים מאוד מאוד מעורבים פוליטית, וייתכן שמאחורי הקלעים משכו בחוטים. הם ללא ספק גרמו לכך שזה יקרה. צביקה קליין, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה.
עוד היום בחדשות, חוץ מענייני השגרירות והמהומות בעזה, התפטרות מפתיעה מאוד בצמרת השירות הציבורי. היום הודיע המשנה ליועץ המשפטי לממשלה אבי ליכט על פרישתו ממשרד המשפטים. ליכט צומן כמי שעשוי למלא את תפקידו של מנדלבליט בעתיד. בשבוע שעבר, רק בשבוע שעבר, הוא דיבר בכנס של המכון הישראלי לדמוקרטיה, ושם בדברים שלו אפשר למצוא אולי רמז לפרישה. מה שהשתנה בשנים האחרונות זה שהתפקיד שלנו ועיקר הפעילות שלנו ומרכיב מרכזי באתוס הפנימי שלנו לפחות של שמירת צו נתפס בקרב קהלים הולכים וגדלים גם בציבור אבל גם בכנסת וגם בממשלה כלא לגיטימי. עם כמה אחיזה לגישה אידיאולוגית שגם מסבירה מדוע מה שאנחנו עושים זה פשוט לא נכון ואסור לעשות אותו, אפשר לתמצת אותו בשתי מילים של מי שמכם. מי שמכם? ליכט קידם רפורמות שונות במשק, בין השאר הוא היה חבר בוועדת ששינסקי, ממנסחי מתווה הגז, וגם חוק הריכוזיות, הוא קידם את הסדרת שכר בכירים בחברות ציבוריות, ופעל לשילוב יועצים משפטיים במשרדי הממשלה. בשנתיים האחרונות ליכט הקים וניהל את המחלקה לניהול ולתפקידים מיוחדים בייעוץ וחקיקה, הרכז גם את העתירה לבגץ בעניין חוק ההסדרה. למה בדיוק הוא עזב, אנחנו מקווים לגלות בקרוב. תל אביב חוגגת גם הלילה את הניצחון באירוויזיון, אבל הלילה זה קורה בגדול בזכות נטע ברזילי שחגגה אפילו בדרך מפורטוגל. Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care about your modern time preachers. Welcome boys, too much noise, apple teacher. Bum bum bum, drum bum bum, I'm not your time. כן, כך זה היה במטוס, ובשש בבוקר נטע ברזילי והמשלחת הישראלית לאירוויזיון נחתו בנמל התעופה בן גוריון עם הפרס, עם המיקרופון לכל תשואות עיתונאים ומקורבים. כן, ונטע יוצאת מהמטוס בריקודים לכל השיר שלה טוי. עוד על המסלול היא מספיקה לספר בפעם המי יודע כמה, בטח לא האחרונה, כמה התגובה הישראלית לניצחון שלה מחממת לה את הלב. ועכשיו נעבור לתמונות של המפגש המרגש של נטע עם הקהל עצמו. אלפי בני אדם הגיעו לכיכר רבין בתל אביב כדי לפרגן לנטע על ההישג ולחגוג איתה עוד פעם אחת. והיה גם ביצוע נהדר, הנה רינת ספיבק שלנו וגואל פינטו מכאן תרבות. לילה טוב לכם בכיכר רבין. כן, לילה טוב רומי. אכן מה ששמעתם עכשיו היה שיא של הערב הזה, ערב שכולו נועד בעצם לתת חיבוק גדול לנטע ברזילי שנחתה כאן בחמש וחצי בבוקר יחד עם כל המשלחת שלה. הם הגיעו הנה ואתם רואים את קבלת הפנים המאוד מאוד חמה שעטפה אותם עשרות אלפי אנשים על פי הערכת המשטרה, 20,000 איש הגיעו לכאן כדי לחגוג. בין היתר הייתה גם התייחסות כמובן לדריכות ולמתיחות שהפיינה את היום הזה. דורון מדלי, מי שכתב לה את השיר, אמר למרות הכל בחרנו לשמוח וככה לחגוג את הניצחון שלנו. גואל, זה היה סוג של חגיגת אירוויזיון כזאת, נכון? הלוואי, קודם כל חבל שהצופים לא ראו אותך רוקדת את הקוקוריקו של נטע, אבל זה לא ממש הייתה חגיגת אירוויזיון, זה הייתה יותר חגיגה ישראלית הייתי אומר. יש מין תחושה כזאת. גלי עטרי הייתה כאן שזכתה. נכון, גלי עטרי הייתה פה, אבל בוא נאמר שקולו של עומר אדם יותר ניצח כאן על הקהל מאשר אורה של אבי טולדנו וכאן של הדאנסים. כן, חגיגה קהל ישראלית של ישראלים מכל הסוגים, מכל המינים, צעירים ומבוגרים שרוצים לשמוח. מי עשה לנו את הקוקוריקו הזה? זה נהדר. חגיגה גדולה וענקית. חוזרים אלייך, רומי.
תודה רבה, חברים. אם אנחנו מתבוננות קדימה לשנה הבאה בעניין הזה של האירוויזיון, סגן שר הבריאות יעקב ליצמן כבר הקדים לפנות לכמה משרי הממשלה וכתב להם מכתב, ובו כתוב כך: בשם מאות אלפי אזרחים יהודים מכל האוכלוסיות והמגזרים, אני פונה אליכם, למי ששמירת השבת קרובה לליבו, אני פונה אליכם כבר בשלב מוקדם זה, כדי להקפיד שהדבר הוא תחרות האירוויזיון בשנה הבאה, לא יפגע בקדושת השבת כפי שמחייב החוק והסטטוס קוו. אז עם כל הכבוד לסגן השר, יושב ראש הוועדה שמנהלת את התחרות באיגוד השידור האירופי, אומר, השבת היא לא בעיה שלנו, זה ציטוט, הוא מתעקש, התחרות חייבת להיות במוצאי שבת בעשר, כך הוא אמר לעיתונאי הארץ שראיין אותו, אני בטוחה שנשוב ונדרש לעניין הזה עוד ועוד בשנה הקרובה. עכשיו לתחזית מזג האוויר. התחזית משודרת בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. מגמת ההתחממות נמשכת גם בגזרת מזג האוויר. מחר חם, ברביעי תורגש התחממות ניכרת. בחמישי נאמר שזה חם מהרגיל, אפילו שרבי. זאת תהיה גם התחושה בסוף השבוע. התחזית משודרת בחסות. בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. לסיום, הנה תזכורת, אני יודעת, יש מי שנזכר היום שאנחנו חיים על חבית של חומר נפץ. באינדונזיה דווקא יש מי שיגיד שזה יותר מוחשי. קבוצת מטיילים מקומיים החליטה להתקין לעצמה ארוחת בוקר למרגלות הר מראפי במרכז המדינה, ואז זה קרה. תגובה רגועה יחסית. חלק מהמטיילים מהרו להימלט מאימת הרגש שהתפרץ, אבל היו בהם כמה, בהם הצלם, שהמשיכו לצלם בצורה יציבה. לא בכל יום נתקלים במראות כאלה. לפי הרשויות, 120 המטיילים באזור הרגש שהתפרץ מצאו מחסה, והם בריאים ושלמים. עדיין חלק מהכפרים באזור פונו. נעקוב. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם. מוזמנים ומוזמנות להגיב על הכל בעמוד הפייסבוק שלנו. חפשו בבקשה רומי נוימרק בעברית, אנחנו קוראות הכל. ניפגש כאן שוב מחר ב-10:30, וחדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר ובאפליקציה של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. מיד אחרינו, התוכנית זמן אמת. לכולכם לילה טוב ושקט.